טוב, אז בין אם סלפי זה השם השני שלכם, או כשאתם רואים מצלמה אתם בורחים לצד השני, לא תוכלו להתחמק בשיעור הזה מהנושא המרכזי שלו, צילום. כאן נתייחס לנושא הצילום בחלוקה לשלושה שלבים, קדם אירוע, יום אירוע ולאחר אירוע. כשאנחנו מדברים על קדם אירוע, נתחיל עם העניין של חיפוש הצלם. ישנן מספר פלטפורמות המנגישות עבורנו את המידע בצורה נוחה. אתרי השראה מהארץ ומהעולם, בלוגים עצמאיים, דפי פייסבוק וכמובן גוגל. כשאנחנו מחפשים נשתמש במילות החיפוש הבאות, סגנון צילום אמנותי, פשן, דוקומנטרי, כמובן נתמקד בחוויית צילום יותר טבעית, פלאשים, התמקדות בצילום אנשים או אווירה. דברים נוספים שניגע בהם בהמשך. אחד הדברים הכי חשובים במציאת הצלם המתאים לנו הוא הכימיה בין אישי. הצלם מלווה אתכם מבוקר האירוע ולאורך כל יום החתונה. נמצא איתכם בזמן המשמעותי ביותר. ולכן צריך להבין אם תרצו מישהו פורמלי, קליל, מצחיק, שיביים אתכם או שיצלם אתכם יותר אותנטי. לבסוף, כמובן שההמלצות אינן סובייקטיביות, אבל תמיד נוכל לקבל דעה של חבר או חברה, או מאתרי המלצות מוכרים, לדוגמת Meet for Meet, Wed Reviews, ועוד. אחרי שהבנו מה האופציות שעומדות לפנינו, בואו נדבר תכלס. איך אנחנו באמת בוחרים את הצלם שלנו? הדבר הכי חשוב בעיניי אחרי שמצאנו אופציה שאהבנו, הוא ניסיון הצלם. כדאי שנבין כמה שנות ניסיון יש לו, מה אופי וסוגי האירועים שביצע, חתונות, אירועים עסקיים, מתמחה בביוטי או בקולינריה, מה גודל האירועים שהוא מצלם, קטנים, גדולים, לקהל חילוני או דתי, מהארץ ומחו"ל. לסיכום חלק זה, ככל שהניסיון עשיר יותר, כך הגמישות לפעולה והדינמיקה עם האורחים תהיה רחבה וטובה יותר. הנושא הבא שאני רוצה להתייחס אליו הוא היכרות עם לוקיישנים. במידה והחלטתם להתחתן בשטח מסוים או במקום מסוים, לצלם שמכיר את האזור יש יתרון אדיר בהכרת המקומות שאפשר להצטלם בהם לפני תחילת האירוע. כך גם יכולה להיות לו היכרות מוקדמת עם התאורן של האולם או גן האירועים ותנאי המקום שבחרנו. לבסוף, כמובן שאפשר להתייחס לציוד טכנית או הצלם מגיע, לדוגמת סוגי מצלמות, עזרים נלווים, עדשות, שימוש ברחפנים, GoPro. אז איזה דגשים חשוב לנו לדעת? לאחר בחירת הצלם, כדאי מאוד להתייעץ איתו גם על בחירת המקום להתארגנות. הוא לרוב יוכל לתת לכם אינפורמציה מאוד חשובה. לדוגמה, התאורה במקום, הסטיילינג שאתם מחפשים, גודל החלל וכו'. אני רוצה להסביר דבר אחרון כדי שתכירו את תהליך העבודה של הצלם שלכם. לרוב, כשאנחנו סוגרים צוות צילום לאירוע, יש לנו צלם ראשי וצלם משני. הצלם הראשי מלווה את הזוג מתחילת היום ועד סופו, ואחראי על ניהול האירוע מול הזוג ומול המשפחה. הצלם השני מגיע כשעה לפני האירוע, ועוזר בצילומי אווירה, צילומי משפחה, ומשמש כעזר עבור כיסוי מלא של האירוע מזוויות שונות. לרוב תהיה ביניהם חלוקה, אחד יצלם את מוזמני האירוע, והשני רגעים מיוחדים, אווירה וכדומה. טיפ קטן בנושא זה, נסו להבין מול הצלם הראשי שסגרתם מולו, האם הצלם המשני עובד בדרך קבע עם הצלם הראשון, או יכול להשתנות בהתאם לזמינות. אגע עכשיו בנושא העלויות. עלויות הצילום נעות בין 5,000 ל-15,000 ש"ח, והן משתנות בהתאם למוניטין, כמות מוזמנים, כמות הצלמים, ואיכות וכמות האלבומים. אז הגענו ליום האירוע, ובעצם נרצה לדעת מהי כמות הצלמים המתאימה לנו, בהתאם לכמות האורחים כמובן. לאירוע עד 100 מוזמנים נסתפק בצלם אחד, אירוע עד 500 מוזמנים ממליץ על 2 צלמים, ומעל ל-500 מומלץ לקחת 3 צלמים ומעלה. בהצעת המחיר הרגילה הצלם מלווה רק את הקלה מהבוקר. כמובן שבתוספת מחיר אני אוכל לבקש שהצלם השני יתחיל לצלם גם את החתן מתחילת האירוע, ולא רק את הקלה. בדגשים שלנו ליום אירוע חשוב להבין מתי הצלם מגיע למקום ההתארגנות, לתזמן את זה יחד עם האיפור והשיער, להבין מתי רגע המפגש בין בני הזוג, וכמובן צילומי הזוגיות והמשפחה. מתי ואיפה הם קורים. בחוזה אני ממליץ לשים לב לשעה, נושא שעת ההגעה ועזיבת האירוע. והאם יש דרישה לתוספת תשלום במידה והאירוע מגיע לשעות הקטנות של הלילה. כשאני מתייחס לאירוע עצמו, חשוב שתציינו בפני הצלמים נוכחות ברגעים משמעותיים. אנשים חשובים כמו הסבתא בגיל מבוגר, או אורחים שהגיעו במיוחד מחו"ל, או אפילו מצבים הפוכים כמו גירושים בין ההורים, או כל מצב של אי נעימות שעלול להיווצר ביום האירוע. אל תצפו מהם לזכור את כל זה בעל פה, פשוט תכינו להם רשימה מסודרת. במידה ומגיע צלם נוסף, כמו צלם מגנטים או צלם וידאו, חשוב לייצר סנכרון בין הצלם הראשי, צלם הסטילס שלנו, לבין שאר הצלמים שסגרתם לאירוע. טיפ קטן ממני, תדאגו לדבר עם מנהל האירוע לגבי אוכל הספקים, בדגש על הצלמים ושאר נותני השירות. זה בוודאי יוערך על ידם ויטיב עם האירוע שלכם. סיימנו לדבר על יום האירוע. בואו נדבר על מה שקורה אחרי, או בשפה המקצועית, פוסט פרודקשן. בשלב הזה, הצלם אחראי על סינון התמונות. אירוע ממוצע מכיל כ-3,500 קליקים, שמתוכם נקבל בסביבות ה-1,200 תמונות מסוננות. תמונות אלה יחולקו לפי שלב ההכנות, שלב צילומי הקדם, צילומי המשפחה, וכמובן כל שלבי האירוע. מתוך בנק תמונות זה, נייצר בחירה ועיבוד של בערך 250 תמונות,
תמונות אלה ישולבו באלבומים דיגיטליים או אלבומים מודפסים. חשוב שתציינו בפני הצלם האם אתם אוהבים שימוש בפילטרים מיוחדים, כדוגמת שימוש בלייטרום, פוטושופ וכדומה, בשביל לייצר תיאום ציפיות מקסימלי לתוצר הסופי שתרצו לקבל. מתי מקבלים את התמונות? כמובן שיום אחרי זה אידיאלי, אבל זה לא באמת קורה. לכן רוב הצלמים יספקו לכם את התמונות בין חודשיים ל3 חודשים מיום האירוע. מניסיוני, מי שמעכב את הפקת האלבומים זה דווקא אתם, הזוגות, שלא יודעים למצוא את הזמן המתאים לבחירת התמונות. לכן, נסו לטפל בזה מיד לאחר קבלת התמונות ולא למרוח את הנושא. לאחר סקיצה ראשונית שתקבלו מהצלם, יעברו החומרים לשלב ההדפסה. כמה הערות קטנות לסיום. ודאו מול הצלם שלכם שיש לו גיבוי לכל חומרי הגלם. ודאו גם שאם חלילה הוא לא יוכל להגיע ליום האירוע, יש לו צלם סטנד-ביי שמגבה אותו. תאמו מראש את כל נושא זכויות היוצרים. למי מגיע קרדיט בשימוש החומרים במדיות השונות, והאם יש מניעה על פרסום שלהם בצורה מסחרית במידה ואתם רוצים. לסיום, אחרי שאתם מבינים איך לבחור את הצלם שלכם, מה עליכם לשאול אותו ומה הפרמטרים החשובים שלכם, זה הזמן שלכם להיכנס לרשימת הצלמים שלנו ולקבוע איתם פגישת ספיד זום קצרה, בה תוכלו למצוא את צלם החלומות שלכם. נתראה בשיעור הבא.